Я не
אני ארד איפה, באיזה שעה שם? אנחנו שם, אני... על הבוקר. על הבוקר.
תודה רבה לך, שבת שלום. גרשו. אתה לא יודע להגיד שלום? עכשיו אני רואה שם מטופחת שאני מזהה, ככה אני ראיתי שם מטופחת שאני לא מזהה. תמיד הייתי מטופחת. עכשיו קצת יותר. פשוט ירדתי במשקל הרבה. לא רק. עם הגיל אנחנו... לא, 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 את דווקא משתבחת. בסדר, אני נוסעת לסבולות, לראות מה שלום הרופא שם. כן, מזמן לא שאלתי לשומם, אה? כן. אני דיברתי עם הרופא, אתה עוד עובד? כן. דיברתי שם... צלה לי שרון גל, שיחרים לה... שרון גל זאת מקופת חולם, כן. אני חושבת, אני טועה? היא מקופת חולם, נכון? אני חושבת, אבל העובדות הסוציאליות יפנו אותי אליה. אוקיי. בשביל סידור סולם... סולם בקהילה. בקהילה לבעלי. אני עוד לא הצלחת להפעיל פעם אחת. אתה יודע, זה קצת אבסורד, צריכים להביא אישורים, מסמכים, הכנסות. קיבלת זה? פסים? לא, היא אמרה לי שתשלח לי בדואר. אם תרצה, יש לה גם. תרצה, אם משהו לא יסתדר, אז יש. אבל אני אומר לה עוד פעם, בקהילה אף פעם לא הצלחתי לה. מה איתו? מה המצב? מעלי? קיבל 80% מההוצאה. הצדיד, יש לו הזיות מהמלחמה, הוא בטיפול של אלכה. הלחמה הבאה, משה שרת, אחי אלה. ויש לו את החופשיות? הגשתי את ביטוח לאומי. לא חופשיות, כן. היה אצלם אבו בית... מעריך. המעריך, אני יכולה לצאת לשאולה משכם, לא מעריך. לא שאל אותו, לא, תסתכל עליו. את לא מבינה שהתפקיד שלהם לא ישלול? איך אתה יכול לקפוץ אותה? אני עשיתי מהפקה שמה. אוקיי. הגשתי ערעור, עכשיו קיבלנו זימון לוועדת ערעור. כלומר שללו. שללו. אפס, הכל אפס. בן אדם שלא יכול ללכת. אני אתקשר אתכם עוד חצי שעה, עוד חצי שעה, אני אתקשר אתכם בטלפון, יש לי כמה שאלות. בסדר. לא שמעת מהביטוח לאומי כלום בלתיים. לא, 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 לא. בסדר, אני באופן אישי שמתי שם. כן? שמעת? שמעתי. אז
שמעת? באות מישית שמתי שם. ביי ביי. אני אתקשר איתך עוד חצי שעה. אני יורד עכשיו. עכשיו אתה יורד. אני יורד עכשיו, אני אדבר איתך עוד חצי שעה. בסדר, מאמי, בסדר. תודה, מאמי. מה עשו עכשיו? תודה, תודה. אז איפה זאת? איפה זאת? איפה זאת? איפה זאת? איפה זאת? איפה זאת?
Inka. התחנה הבאה, הגפן, קרן היסוד. הגפן, קרן היסוד. I'm not sure.
والله ما يعيش في هذه الغرفة.